פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ויגש, היא הפרשה שעוסקת בהיחשפות של יוסף אל האחים לאחר ניתוק של 22 שנה. אומר להם יוסף: אני יוסף. יוסף נחשף עליהם, והשלב הבא אומר יוסף אל האחים: מהרו ועלו אל אבי ואמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף, שמני אלוקים לאדון בכל מצרים, רדה אליי אל תעמוד. האחים חוזרים בחזרה לארץ ישראל ומפסרים ליעקב אבינו: עוד יוסף חי וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים. ויפג ליבו כי לא האמין להם, וידברו אליו את כל דברי יוסף אשר דיבר עליהם. וירא את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו, ותחי רוח יעקב אביהם. בפרשה הזו בעצם מתחיל גלות מצרים. גלות מצרים מתחילה בפרשה הזו: ב-70 נפש ירדו אבותינו מצרימה. זה פרשת ויגש. בהמשך עושה התורה מחשבת את שמות האנשים: כל הנפש הבאה מיעקב, ככה כתוב בפסוק, כל הנפש לבית יעקב הבאה מצרימה 70. אלה 70 הנפשות שירדו למצרים. ישנו רעיון נפלא שמופיע בספר שיבולי הלקט בסימן י"ח. שיבולי הלקט בסימן י"ח מביא מדרש אגדה, אנחנו לא יודעים את מקורו, אבל שיבולי הלקט הוא מקור. הוא מביא מדרש אגדה. אנחנו יודעים שאנשי כנסת הגדולה תיקנו את תפילת 18. בא שיבולי הלקט וכותב שהברכות נאמרו עוד הרבה לפני אנשי כנסת הגדולה. רק אנשי כנסת הגדולה סידרו אותם ב-18, בתפילת 18, בסדר מסוים. אבל הברכות נאמרו הרבה קודם לכן. אחת הברכות נוגעת לפרשה שלנו. אני ברשותכם אקריא שניים-שלושה קטעים מדברי השיבולי הלקט. י"ח ברכות של תפילה מעולם היו מתוקנות. זו אחר זו, כיוון שבאו אנשי כנסת הגדולה, כללו ותקנו כסדרה. כשניצול אברהם מאור כשדים, פתחו מלאכי השרת ואמרו: ברוך אתה השם מגן אברהם. את הברכה מגן אברהם תקנו כשאברהם אבינו כבר יצא מאור כשדים. וכשנעקד יצחק אבינו על גבי המזבח ונעשה דשן ואפרו היה מושלך על גבי הר המוריה, הביא הקדוש ברוך הוא טל והחיה אותו. לפיכך פתח דוד כטל חרמון שיורד על הרי ציון, כטל שהחיה את יצחק אביו. ומיד פתחו מלאכי השרת ואמרו: ברוך אתה השם מחיי המתים. כשיעקב אבינו פגע בשערי השמיים והקדיש שמו של הקדוש ברוך הוא, פתחו מלאכי השרת ואמרו: ברוך אתה השם מקל הקדוש. כשבא פרעה להמליך את יוסף על מצרים, בדקו אם יודע 70 לשון. בא גבריאל ולימדו 70 לשון, פתחו מלאכי השרת ואמרו: ברוך אתה השם חונן הדעת. וככה כל ברכה וברכה תוקנה כבר בעבר על ידי מלאכי השרת, ואנשי כנסת הגדולה חיברו אותם. כשבא יעקב במצרים וראה את יוסף ואת שמעון, ונתקבצו הוא ובניו כולם כאחד, 70 נפש, פתחו מלאכי השרת ואמרו: ברוך אתה השם מקבץ נדחי עמו ישראל. זו הברכה שאנחנו מפעלים בתפילת העמידה: מקבץ נדחי עמו ישראל. אמרו אותה מלאכי השרת, כך כותב השיבולי הלקט, אמרו אותה מלאכי השרת בשעה שיעקב ובניו נפגשו יחד עם יוסף, 70 נפש ירדו אבותינו מצרימה, אז נאמרה הברכה הזו. הכלי יקר אומר שלכן נאמר ב-70 נפש, זה בעצם התאחדו כולם יחד חזרה, כמו שרש"י מביא. עם ישראל ב-70 נאמר בהם נפש. עשיו היו בסך הכל 6, והתורה אומרת בהם נפשות, כיוון שהם עבדו לאלוהות הרבה. יעקב 70 היו לו, והכתוב קורא אותם נפש, לפי שהיו עובדים לכל אחד. הם היו כולם מאוחדים, והאחדות הזאת הייתה כשירדו למצרים ונפגשו כולם, התאחדו ביחד לחטיבה אחת. זה ה-70 נפש, שכולם חזרו ביחד להיות מאוחדים. אני ברשותכם רוצה היום לעסוק בארבע פרשיות ביחד, לא רק בפרשת ויגש. אנחנו נחבר ארבע פרשיות ביחד, הכוונה פרשת וישב, פרשת מקץ, ויגש
וויחי. הרעיון לחבר אותם ביחד הוא מופיע כבר בשל"ה הקדוש. השל"ה הקדוש קורא לפרשיות האלה בשם נוהג כצאן יוסף. הוא קורא לארבעת הפרשיות האלה, זאת חטיבה מחוברת של ארבעה פרשיות, שהמוטו שלהם מדבר על יוסף הצדיק. אז זה נוהג כצאן יוסף, כל הפרשיות האלה עוסקות ביוסף הצדיק, החל ממכירתו, ירידתו למצרים, המלכתו למשנה למלך, עד שהגיע יום מותו בסוף פרשת ויחי, הכל חטיבה אחת, שהוא קורא לזה בשם נוהג כצאן יוסף. לפני שניגש ונעסוק בעיצומם של דברים, ואנחנו בעזרת השם רוצים להתחבר בסייעתא דשמיא, אם נספיק גם בסיום השיעור להתחבר לעשרה בטבת, נעסוק בנושא מאוד, לדעתי הוא מאוד מאוד מעניין. אם היו שואלים אותנו מי אנחנו מכירים בתורה שמופיע הכי הרבה פעמים אצלו בכי, כולם יגידו תשובה ברורה, יוסף. אין בן אדם בתורה שבוכה כל כך הרבה כמו יוסף. בדקתי בארבעת הפרשיות האלה שעוסקות ביוסף, ומצאתי איפה הוא בכה. מספר הפעמים שהוא בכה, מה שמצאתי, 8 פעמים. זה לא בטוח שכל השמונה שייכים לו, אבל קודם כל בוא נראה מה שכתוב בתורה. הפעם הראשונה שמופיע בכי אצל יוסף מופיע בפרשת מקץ. אני מדבר מה שכתוב בתורה, תכף אנחנו נראה שבמדרשים מופיע הרבה קודם. מה שכתוב בתורה, הבכי הראשון של יוסף מופיע כאשר האחים הגיעו פעם ראשונה למצרים. יוסף תופל עליהם עלילת כזב, הוא אומר להם מרגלים אתם, והאחים אומרים לו לא נכון, כולנו בני איש אחד אנחנו, כנים אנחנו, לא היו עבודיך מרגלים. אומר להם יוסף, לא נכון, כי ערוות הארץ באתם לראות. והאחים מדברים בינם לבין עצמם, ומתחרטים בעצם על המכירה, ויאמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו על אחינו אשר ראינו צרת נפשו בהתחננו אלינו ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת. ויען ראובן אותם לאמור, הלא אמרתי עליכם לאמור, אל תחטאו בילד, ולא שמעתם וגם דמו הנה נדרש, והם לא ידעו כי שומע יוסף כי המליץ בנותם, ויסוב מעליהם ויפק. הוא התרחק, אומר רש"י, שלא יראו אותו בוכה, ובכה לפי ששמע שהיו מתחרטים. כך מביא רש"י. זה הפעם הראשונה. יוסף אומר להם, אין לכם מה לראות אותי עוד פעם אם לא תביאו את בנימין. הם יודעים אחים ליעקב אבינו, ואומרים לו, כה אמר האיש, אין לנו מה לחזור אם לא, אם בנימין לא יהיה איתנו, ויעקב אומר, בשום פנים ואופן לא. ראובן אומר לו, את שתי בניי תמית אם לא אביאנו אליך. אומר יעקב, בכור שותהו זה, עד שמגיע יהודה ואומר, אנוכי אערבנו מידי תבקשנו, ויורדים עם בנימין. יורדים עם בנימין, ברגע שהוא פוגש את בנימין, וישא עיניו וירא את בנימין אחיו בן אמו, ויאמר הזה אחיכם הקטון אשר אמרתם אליי, ויאמר אלוקים יחנך בני. וימהר יוסף כי נחמרו רחמיו אל אחיו, ויבקש לבכות, ויבוא החדרה ויפק שמה. מביא כאן רש"י, למה הוא בכה? הוא שאל את אח שלו, את בנימין, כמה אחים יש לך? אז הוא אמר לו, יש לי בסך הכל אח אחד, הוא נעלם, אבל יש לי 10 ילדים, וכל אחד ואחד מהילדים קרוי על שם אח שלי. אחי והראש, מופים, חופים, כל השמות שמופיעים בגמרא במסכת סוטה, כל השמות הללו הם באים להזכיר את שמו של יוסף הצדיק. כך מופיע ברש"י מקור הדברים. במסכת סוטה. אלה שני המקומות שיוסף בוכה בפרשת מקץ. בפרשת השבוע שלנו, פרשת ויגש, מופיע הפעם השלישית שיוסף בוכה. יוסף שומע את הדברים של יהודה, עד כמה יהודה מוכן לשלם את הערבון שהוא לקח, את הערבות שהוא לקח על בנימין. הוא שומע את הדברים הנרגשים שמשמיע בפניו יהודה, ואתה כבואי אל עבדך אבי והנער איננו איתנו ונפשו קשורה בנפשו, ויכיר אותו כי הנה נער ומת, והורידו עבדיך את שרת עבדך אבינו ביגון שאולה. ואז יוסף לא יכול יותר להתאפק, ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, ויקרא הוציאו כל איש מעלי, ולא עמד איש איתו בהתוודה יוסף אליך. מה הדבר הראשון שהוא עושה? וייתן את קולו בבכי. הדבר הראשון, עוד לפני שהוא אומר אני יוסף, דבר הראשון הוא מתחיל לבכות. וישמעו מצרים וישמע בית פרעה.
ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, העוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. ויוסף מרגיע אותם ואומר להם, תדעו לכם, אל תעצבו ואל יחר בעיניכם וכו' וכו', כדי שנתיים הרעב ויהיה עוד חמש שנים. והוא מרגיע אותם, לא אתם שלחתם אותי הנה, וזה לא נגמר כאן. והנה עיניכם רואות ועיני אחי בנימין כי פיה מדבר עליכם, ויפול על צווארי בנימין אחיו ויבק, ובנימין בכה על צוואריו. כאן מופיע שהוא בכה על צווארי בנימין, וחז"ל שואלים מה זה צווארי וכי כמה צווארים היו לו. הוא אומר, בסך הכל שני, מה זה צווארים, כמה צווארים, אומרים חז"ל, צוואר אחד יש לבן אדם, הכוונה לשני בתי מקדש, בית מקדש ראשון ובית מקדש שני, שעתידים להיות בחלקו של בנימין, של בנימין ועתידים להיחרב. ולכן כתוב, ויפול על צווארי בנימין אחיו. ובנימין בכה על צוואריו. בנימין בכה על צוואר אחד, הכוונה היא על משכן שילה שעתיד להיות בחלקו. זה לא נגמר כאן. וינשק לכל אחיו, ויבכה להם, ואחרי כן דיברו אחיו איתו. עם כל אחד ואחד מהאחים הוא התחבק בנפרד ובכה עם כל אחד ואחד מהם בנפרד. אלה הבכיות שמופיעים כאן בפגישה של יוסף עם האחים. בפרשה מופיע עוד בכי אחד. לקראת סוף הפרשה, כאשר יעקב אבינו יורד למצרים, הוא יורד למצרים, יוצא יוסף הצדיק לקראתו. יוסף הצדיק, סליחה, יעקב אבינו, יוסף יוצא לקראתו, וברגע שהוא רואה אותו, תכף נמצא את הפסוק, ברגע שהוא רואה אותו כתוב שהוא נפל על צווארי אביו ובכה, כך כתוב בפסוק. תכף נמצא את הפסוק. ויאסור יוסף מרכבתו, ויעל לקראת ישראל אביו גושנה, וירא אליו ויפול על צוואריו ויבק על צוואריו עוד. רש"י אומר, מי בכה ויבק על צוואריו עוד, לשון הרבות בכייה. מביא כאן רש"י שמי שבכה היה יוסף, כך אומר רש"י, מי שנישק הוא גם יוסף, כי יעקב אבינו קרא קריאת שמע, כך מביא רש"י בשם חז"ל. הרמב"ן סבור לא ככה, הרמב"ן סבור שמי שבכה כאן הוא יעקב אבינו, כך כתב הרמב"ן. לא ניכנס לכל הדיונים, אבל כך מביא הרמב"ן במקום, שהבכי כאן היה בכי של יעקב אבינו. אלה הבכיות שמופיעות בפרשת ויגש. אנחנו הולכים לפרשת ויחי, יעקב אבינו חולה, חולפים להם 17 שנים, יעקב אבינו חולה, הוא מברך את הילדים שלו, פרשת שבוע הבא, ויעקב אבינו מסתלק לבית עולמו. ויכל יעקב לצוות את בניו, ויאסוף רגליו אל המיטה, ויגבה ויאסף אל עמיו. ויפול יוסף על פני אביו, ויבכה עליו, וישקלו. היחיד שנופל על אבא שלו הנפטר זה יוסף, הוא גם בוכה וגם מנשק אותו. אני לא אכנס לסוגיה ההלכתית איך מותר לנשק, הרי אסור לנשק מת, אבל אליבא דהגמרא, שהגמרא אומרת במסכת תענית שיעקב אבינו לא מת, אז אין בכלל שאלה. אבל רבותינו שואלים את השאלה, אסור לנשק מת, איך הוא עשה את זה? זה כבר דיונים הלכתיים שרבותינו דנים בזה. הפעם האחרונה שמופיע בכי, מופיע בסוף פרשת ויחי. ויראו אחי יוסף כי מת אביהם, ויאמרו לו יסתמנו יוסף, והשב ישיב לנו את כל הרע אשר גמלנו אותו. אומר רש"י, מה זה ויראו אחי יוסף כי מת אביהם? הם הרי קברו אותו. מה זה ויראו אחי יוסף? עכשיו הם ראו. אומר רש"י, לא, חל שינוי בהתנהגות של יוסף, על יוסף היה אפשר לראות שאבא מת. איך ראו על יוסף? אומר רש"י, שכל זמן שיעקב אבינו היה חי, אז הוא היה מזמין את האחים שלו לארוחות. אחרי שיעקב אבינו הסתלק לבית עולמו, הפסיק להזמין אותם. אז הם הבינו שהוא פתח איתם חשבון. באותו רגע שאבא נפטר הוא כבר לא מזמין אותם לארוחות, אז כנראה שיש לו איזשהו חשבון, ולכן הם אמרו, לו הסתמנו. האמת, אומרים חז"ל במדרש, ובספתח החומר מביא את זה כאן, שהסיבה שהוא עשה את זה הייתה לכך סיבה. הוא רק רצה לנהוג בכבודו של יהודה ובכבודו של ראובן. אמר, עד שאבא היה חי, אז אבא ארגן את המושבים. אז אם אבא אמר לי לשבת לידו, ישבתי לידו. אז אני ישבתי בראש, לידי ישב יהודה, אחרי זה ישב ראובן. אבל עכשיו שאבא הסתלק לבית עולמו, אני לא יכול לשבת בראש.
מעליי נמצא יהודה, הוא המלך, מעליי נמצא ראובן, הוא הבכור, אני שלישי. לי אין בעיה לשבת שלישי, אבל מצד כבוד המלכות של מצרים, אני לא יכול לשבת שלישי. אם ככה אמר יוסף, אז עדיף לא להזמין אף אחד, אני לא מזמין אותם כדי שלא יסתרס לבעיות של כבוד, לכן אני לא מזמין אף אחד. זה פירוש אחד שרשי מביא. בעל הטורי מביא פירוש נוסף, שמופיע גם הוא במדרש. הלכו האחים לקבור את יעקב, הם חוזרים בחזרה, מבקש יוסף לעשות שינוי במסלול. הוא מבקש לעבור דרך שכם. מה יש בשכם? אומר יוסף, אני רוצה לברך ברכה ליד הבור שזרקו אותי לה. נו, האחים רואים איך שהוא ניגש לבור, רוצה לברך ברכה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שעשה לי נס במקום הזה. הם רואים באיזה דבקות הוא מברך שעשה לי נס, ומתחילים לחשוש שהם עכשיו צריכים גם הם לנס ממה שהוא הולך לעשות להם. הם הבינו שמי יודע הברכה הזאת ליד הבור, מי יודע מה הוא זוכר, ומה היה כל העניין הזה שדווקא עכשיו בחזור הוא עבר דרך שם. מה הם עושים? ויצבו אל יוסף למור. אביך ציווה לפני מותו למור. מה זה ויצבו את יוסף למור? אומר כאן רשי, הם לא הלכו אליו. הם השתמשו במישהו אחר שילך אליו. מי הלך? אומר כאן רשי, הם לקחו את בני בלהה, שהיו רגילים אצלו, שנאמר והוא נער את בני בלהה. במדרש תנחומה פרשת צו עוד זין, אומר המדרש תנחומה לא בני בלהה, בלהה עצמה הלכה. למה בלהה? כי בלהה גידלה אותו כמו אמא. כך כתוב גם בחלום השמש והירח ואחד עשר כוכבים. אמר לו יעקב אבינו, אתה אומר והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי, איך יכולה הירח לבוא להשתחוות לפניך? היא כבר מתה, רחל אמנו מתה. אומרים חז"ל, הכוונה היא לא לרחל אמנו, הכוונה לבלהה שגידלתו כמו רחל, היא תבוא להשתחוות, היות והיא גידלה אותו, אז לכן הם הלכו אליה. כך כתוב, כך כתוב במדרש, וכך מביא גם התרגום יונוס המנוזיאל בפרשה, וכך בדרך אגב כתוב בספר חמדת הימים שמי שהלך, הם הלכו לסרח בת אשר. בשונה ממה שכתוב כאן, למדרש חמדת הימים הוא כותב שמי שהלכו זה לסרח בת אשר. הם הולכים לסרח בת אשר, או שהלכו לבלהה, כמו שאומר המדרש, והתרגום יונס המנוסיאל, ואומרים לה, לכי אליו ותגידי לו כך, אביך ציווה לפני מותו למור, כה תאמרו ליוסף, אנא, סנה, פשע אחיך וחטאתם כי רג מלוכה, ואתה סע לפשע עבדי אלוקי אביך. ויבק יוסף בדברם אליו. וילכו גם אחיו, ויפלו לפניו, ויאמרו, הננו לך לעבדים. זאת אומרת, דבר ראשון שלחו אותה, אחרי ששלחו אותה, הם באו לבד ואמרו לו, אתה רצית למכור אותנו, אנחנו רצינו למכור אותך לעבד, עכשיו הכפרה, אנחנו לך לעבדים. יוסף מרגיע אותם, ויאמר עליהם יוסף, אל תיראו, כי התחת אלוקים אני, אתם חשבתם עליי רעה, אלוקים חשבה לטובה, למען עסוק היום הזה להחיות עם רב. ברגע שהם אמרו את זה, כתוב בתורה, ויבק יוסף בדברם אליו. הבכי האחרון של יוסף היה כאן, יוסף בכה על מה שהם אמרו לו, אנא סנה פשע אחיך וחטאתם כי רג מלוכה, הוא בכה. על פי דברי חז"ל, אם בלהה אמרה את זה, אז הוא בכה בפני בלהה. על מה הוא בכה? אומרים המפרשים שהוא בכה בגלל שכל החושד, מי שחושדים בו בדבר, אומרת הגמרא במסכת יומא, שהיו משביעים את הכהן שלא ינהג כצדוקי, כתוב שמה שהוא פורש ובוכה והם פורשים ובוכים. הוא פורש ובוכה על כך שחושדים בו שהוא צדוקי, והם פורשים ובוכים על כך שהחושד בקשרים לוקה בגופו. אז מילא, על זה שחשדו אותו הוא פרש ובכה, כך כתוב במדרש. אם ספרתי נכון, יש כאן בתורה 8 פעמים בכי של יוסף. 6 פעמים שהוא בכה על האחים או עם האחים, ומופיע עוד פעמיים שהוא בכה על יעקב אבינו. פעם ראשונה כשהוא ראה אותו, ופעם שנייה כשהוא נפטר לבית עולמו. אם אליבא דה רמב"ן, יש רק פעם אחת עם אבא שלו. כי אליבא דה רמב"ן, הבכי שהיה כשיעקב אבינו הגיע, זה היה בכי שבכה יעקב אבינו. אני רוצה ברשותכם להקריא שני מדרשי חז"ל. המדרשים מופיעים בספר הישר,
ספר הישר מדבר על שני אירועים שקרו לפני שיוסף בכה פעם ראשונה, כשהתורה כותבת, מדבר על זה ספר הישר. האחים לוקחים את יוסף וזורקים אותו לבור. יוסף נמצא בתוך הבור, והאחים יושבים מרחוק. ויקרא יוסף מתוך הבור אליך ויאמר עליהם, מה עשיתי לכם ומה חטאתי? למה לא תראו מפני השם בעדי, הלא אנוכי עצמכם ובשרכם, ויעקב אביכם אביהו? ולמה תעשו לי הדבר הזה היום, והכתיסו פניכם לפני יעקב אבינו? והוא צועק וקורא אל אחיו מתוך הבור ויאמר, יהודה, ראובן, שמעון ולוי, אחי, שאוני, הוציאוני ממחשכים אשר שמתם אותי בו, וראו היום את פני השם ואת פני יעקב אבי. ואם חטאתי עליכם, הלא בני אברהם, יצחק ויעקב אתם, אשר אם ראו יתום עליו ירחמו, ואם רעב יאכילו לחם, ואם צמא ישקו מים, ואם ערום יחסו, ואיך אתם לא תרחמו על אחיכם, כי עצמכם ובשרכם אני? ואם חטאתי עליכם, הלא תעשו בעבור אבי. ויוסף מדבר כל הדברים האלה מתוך הבור. והיא צועק ובוכה בתוך הבור. ויאמר יוסף, מי ייתן וידע אבי היום את המעשה אשר עשו לי אחי, ואת הדברים אשר דיברו אלה היום, וישמעו אחיו את צעקתו ואת בכייתו בתוך הבור, וילכו אחיו ויתרחקו מן הבור, למען לא ישמעו את צעקות יוסף ואת בכייתו בבור. לא יכלו לשאת את הצעקות והדמעות של יוסף, עזבו את המקום שלא לשמוע אותו צועק. בתורה אין מזה זכר. בתורה כתוב, זרקו אותו לבור, והבור ריק, אין בו מים. המדרש כאן מספר סיפור מאוד ארוך. מדיינים הגיעו לשם, חשבו שבבור הזה יש מים, הם ניסו לשאוב מים, פתאום יצא להם בחור. הם מסתכלים, מי אתה, מה אתה, הוציא אותו מהבור, אמרו, ראו, לא ראו דבר כזה יפה בחיים שלהם. באו השבטים, אמרו, מה אתם נוגעים בו, זה עבד שלנו, אומר, זה עבד שלכם, אולי כולכם עבדים שלו. אמרו, לא נכון, הוא עבד שלא נהג כמו שצריך, הענשנו אותו בבור, דו שיח שלם עם המדיינים, לא ניכנס לכל הסיפור. קנו אותו המדיינים, מכרו אותו, הוא עבר גלגולים. עד שהגיע אל הישמעאלים, הוא יורד למצרים. וילכו האנשים בדרך, ויבואו בדרך אפרת אשר עם קבורת רחל, ויגיע יוסף עד קבר אמו. יוסף מגיע לקבר רחל בדרך למצרים, וימהר וירץ יוסף אל קבר אמו, ויפול על הקבר ויבכה, ויצעק יוסף על קבר אמו ויאמר, אמי אמי יולדתי, אורי וקומי וראי נא את בנך, איך נמכר לעבד ואין מרחם, קומי וראי בנך ואביתי אליו, וראי את דמעות עיניי הנוזליך לחיי, אמי אמי אורי והקיצי, קומי וראי את בנך ובכי אמי על צרתו, וראי את לב אחי האכזרי. וכך הוא ממשיך, נדלק פה איזה קטע ונעבור הלאה. קומי אמי, קומי והקיצי משנתך, וראי את אבי היכן נפשו וליבו עליי ביום הזה. עמדי ונחמי ודברי על ליבו. ויוסף עוד לדבר כדברים האלה, ויצעק ויבק יוסף בכי גדול על קבר אמו, ויכל לדבר, וידום כאבן על הקבר ממר ליבו. הוא פשוט משתנק, נפל על הקבר, לא יכל יותר לדבר. וישמע יוסף כל מדבר אליו מתחת לארץ. ויענהו בלב מר ובקול בכי ותחינה כדברים האלה. בני בני, יוסף בני, שמעתי את כל בכייתך ואת כל צעקתך, ראיתי את דמעותיך, ידעתי את צרתך בני, וייצר לי עליך. ויוסף לי יגון רב על יגוני, ואתה בני, חכה אל השם ויתחולל לו, ואל תירא כי השם ממך, הוא יציל אותך מכל צרה, קום בני, לך למצרים עם אדונך, אל תירא כי האלוקים ממך בני. יש עוד המשך, אבל אלה הדברים שקשורים אלינו. אם מצאנו את הפסוקים בתורה, יש לנו כאן שני מדרשים שלא כתובים בתורה, אבל המדרש מספר לנו איזה דמעות ואיזה בכיות בכה יוסף בתוך הבור, איזה דמעות ואיזה בכיות בכה יוסף על הקבר של האמא שלו בדרך למצרים. כל מי שקורא את הפסוקים האלה שואל את עצמו שאלה אחת.
יוסף הוא הבוכה. מכל השבטים מצאנו עוד אחד שבכה איתו. פעם אחת כשנפגשו, בנימין בוכה על צווארו. ראובן לא בוכה, שמעון לא בוכה, לוי לא בוכה, יהודה, אף אחד לא. אף אחד לא מתרגש מהמפגש, אף אחד לא נרגש משום דבר. יוסף נפגש עם כל אח, מתחבק ובוכה, הם לא בוכים. אבל יש שם בני בלהה ובני זלפה, והוא נער את בני בלהה ובני זלפה. הוא הרי גידל אותם, הוא הרי קרוב שלהם, למה אתם לא בוכים? נפגשים אחרי 22 שנה, יש אנשים נוסעים לחוץ לארץ לשלושה חודשים, אתה נוסע נמל התעופה בגוריון, כולם בוכים. הוא מאיפה פה? 22 שנה, אני יוסף. הוא ניגש מחבק, רוצה להתקרב אליהם. אף אחד לא בוכה. כולם עומדים יבשים כמו יקס. שום דבר. תתרגש קצת, תבכה, תוריד מעות, אחיך, 22 שנה, שום דבר לא. יבשים, אף אחד לא מוריד אימה. אתה שואל את עצמך, מה זה? מה זה הכיפאון הזה שתפס את השבטים, אף אחד לא בוכה? נכון, הגברים לא בוכים, אני יודע שלא. אבל בכל אופן, יוסף בכה. אתה רואה שיוסף בכה, בנימין בכה. אז למה הם לא מורידים דמעה? שום דבר. טוב, כדי להבין את הדברים, ניכנס קצת יותר לעומק בעזרת השם, ונתחבר לנושא נוסף שקשור לעשרה בטבת באמצעות מדרש שאנחנו רוצים להבין אותו. במדרש תנחומה, פרשת ויגש אות ה', כיוון שראה יוסף שהייתה להם בושה גדולה, הוא רואה שהם מאוד מתביישים ממנו, אמר להם, גשו נא אליי, ויגשו. וכל אחד ואחד היה מנשקו ובוכה עליו, שנאמר וינשק לכל אחד ויבכה להם. אומר המדרש, וכשם שלא פייס יוסף את אחיו אלא מתוך בכייה, כך כשיגאל הקדוש ברוך הוא את ישראל מתוך בכייה וגואלם, שנאמר בבכי יבואו ובתחנונים הובילם. כמו שהיה הפיוס בין יוסף לבין האחים, כך יהיה הפיוס העתידי, שנאמר בבכי יבואו ותחנונים הובילם. מי בכה? יוסף בכה, האחים לא בכו. אז מה זה הבכי הזה, של הבכי של יוסף והאחים לא בוכים? זה צורת הפיוס העתידית של בבכי יבואו ותחנונים הובילם, כך אומר התנחומה. מי שקורא מדרשי חז"ל, ואני אקח רק אחד מהם, תנחומה, פרשת השבוע, אות ה', כתוב שיוסף, כתוב, ולא יכל יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, אומר, הוציאו כל איש מעליי, הוא כבר לא יכול יותר. מה עושה בן אדם שלא יכול? מתחיל לבכות, זה מה שכתוב בפסוק, פורץ בבכי. במדרש כתוב, הוא לא אמר להם, אני יוסף מיד. הוא מתח אותם עד צה גבול היכולת שלו. הוא אומר להם, רבותיי, אתם ספרים לי שאח שלכם נאבד? הוא לא נאבד, אני קניתי אותו. הוא מהעבדים שלי כאן בארמון. אתם רוצים לראות אותו? בטח. שואג יוסף ואומר, יוסף בן יעקב, כנס. יוסף בן יעקב, כנס. ארבע דלתות, 11 שבטים, כולם בהיקון. כל אחד על דלת אחרת. הם לא יודעים מאיפה הוא הולך להיכנס, הם לא יודעים מאיפה הולכים לראות אותו. אומר להם יוסף, מה אתם מחפשים? אני יוסף! זה הוא לא יכל להתאפק? של מה הדרמה הזאת? אם אתה לא יכול להתאפק, תגיד, אני יוסף! מה הוא מותח אותה מעצי גבול היכולת? שהוא כבר לא יכול וכולם ככה. הוא אומר, אני זה אני. אם אתה רוצה זה אני, בשביל מה אתה לא יכול להתאפק, אתה מתחיל לבכות. אז למה אתה מותח אותה? רואים שהיה לו עניין, ואם הוא היה יכול, הוא היה יכול להמשיך את זה הלאה, רק הבעיה היא שהוא כבר לא יכל להתאפק. אם הוא היה יכול להתאפק, הוא היה צריך להמשיך את זה הלאה. טוב, תפתחו את הפרשיות הללו, ויגש וויחי. אנחנו מוצאים כל הזמן שיוסף מפייס את האחים שלו ומרגיע אותם. אל תעצבו ואל יחר בעיניכם כי מחרתם אותי הנה. כי למחיה שלחני אלוקים לפניכם, כי זה שנתיים הרעב, עוד שלוש ועוד חמש שנים יהיה. וישלחני אלוקים לפניכם, לשום לכם שארית בארץ.
ואתה לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוקים, וישימני לאב לפרעה ולאדון לכל ביתו, ומושל בכל ארץ מצרים, ומרגיע אותם, מרבותיי, לא עשיתם שום דבר, הכל הכוונת מכוון. אומר המדרש לקח טוב, אמר להם יוסף, שלושה דברים גרמו לי לבוא לכאן. קטונת הפסים, חלום האלומות, וחלום חלום השמש והירח. אתם רואים שלא עשיתם שום דבר. עוד לפני שתכננתם לעשות משהו, כבר היה חלום האלומות, לפני זה כבר היה חלום של השמש והירח. זה הכוונת מכוון, האלוקים שלח אותי, זה לא יעזור לכם, לא, גם אם הייתם, לא הייתם רוצים, הייתי מגיע לכאן, ראיתם שהקדוש ברוך הוא שלח לי את החלום הרבה קודם, אתם לא קשורים לכל העניין הזה. כתוב במדרש הגדול שהאחים לא התפייסו. אמר להם, רבותיי, הנה עיניכם הרואות ועיני אחי בנימין, כשם שאין בליבי על בנימין, אין בליבי עליכם. כמו שאין לי שום דבר עם בנימין, הוא לא השתתף במחירה, ככה אין לי שום דבר עליכם. אחי, אומר להם יוסף, שמה אתם סבורים שיש בי כוח לעשות רע? אם אני רוצה לעשות לכם רע, אני יכול? לא יכול. אתם 10 נרות רציתם לחבות, נר אחד לא הצלחתם. אני נר אחד יכול לחבות 10 נרות? אין סיכוי. תירגעו, אני לא יכול לעשות לכם רע, לא עשיתם רע אף פעם. אם אני ארצה לעשות לכם רע, אני לא יכול. הוא כל הזמן מרגיע אותם. לא רק שהוא מרגיע אותם, הוא גם שולח שדר לאבא שלו, ליעקב אבינו, שלא יעשה לאחים שום דבר. אני לא נכנס כרגע למחלוקת האם יעקב ידע מזה או לא ידע מזה, ניקח את השיטה שיעקב כן ידע מזה. אומר המהר"ל, ולאביו שלח כזאת 10 חמורים. שואל המהר"ל, למה הוא שלח כזאת 10 חמורים? א', כל השאלה היא, למה הוא שלח 10 ולא 11? הרי 11 שבטים עולים חזרה. אז למה הוא שלח כזאת 10 חמורים? כותב המושב זקני בשם רבינו אפרים, שבאמת הוא לא שלח את בנימין חזרה. יוסף אמר לכולם, אתם תעלו, בנימין נשאר איתי. למה בנימין נשאר איתי? אומר המושב זקני, היות ויעקב אבינו חשש, שמה יקרה לו אסון בדרך, אמר להם יוסף, תשאיר אותו כבר פה, בן כה יעקב אבינו הולך לרדת למצרים, שישאר פה שלא יקרה לו אסון בדרך. על פי זה, אומרים המפרשים, עכשיו תבין למה יהודה נענש. כתוב בגמרא במסכת סוטה, מסכת מכות דף י"א, אומרת הגמרא שעצמותיו של יהודה היו מתגלגלים בארון 40 שנה. למה? כי הגמרא אומרת, נידוי אפילו על תנאי צריך הפרה, והיות ויהודה קיבל על עצמו, אנוכי ערבנו מידי תבקשנו, אז אם הוא עושה נידוי על עצמו, אז אם ככה התגלגלו עצמותיו במדבר. שואלים כולם, למה התגלגלו? הרי הוא החזיר אותו. על פי המושב זקנים הזה, הוא לא החזיר אותו באמת. הוא אמר שישאר במצרים, אם הוא נשאר במצרים, הוא לא יכל לקיים אנוכי ערבנו מידי תבקשנו, אם לא אביא אותי ולך, כי הוא לא הביא אותו. הוא אמנם לא קרא לו שום דבר, אבל הוא נשאר במצרים. אומר המהר"ל, ולאביו שלח כזאת 10 חמורים. למה הוא שלח לו 10 חמורים ו10 אתונות? אומר המהר"ל, אמר יעקב, אמר יוסף לאבא, אבא, אתה רואה את החמורים האלה? אתה רואה שהם נוסעים בר? אתה רואה שהם נוסעים מכל טוב מצרים? אף חמור לא יודע מה יש לו על הגב. הוא לא יודע אם הוא סוחב בלוקים, הוא סוחב יין, הוא סוחב זיף-זיף או סוחב סולמות. הוא לא יודע. חמור הולך, אומרים לו, לך, הוא מתחיל ללכת. אין לו שום שליטה על מה שיש לו על הגב. ולאביו שלח כזאת 10 חמורים, אומר המהר"ל בגור אריה, כמו שחמור לא יודע מה יש לו על הגב, ככה השבטים לא ידעו מה הם עושים. הם היו מחוסרי שליטה במעשים שלהם. אל תתבע מהם שום דבר, כמו חמור שעושה פעולה של הליכה, סוחב דברים בלי לדעת מה הוא מבצע. ולאביו שלח כזאת, תלמד מהחמורים שאין להם שליטה על מה הם סוחבים על עצמם. כל זה דברי הרגעה, דברי פיוסין, גם לאחים, גם ליעקב אבינו. 17 שנה שגרים האחים ביחד עם יוסף, יוסף נוהג בהם כבוד מלכים. מה זה כבוד מלכים? לא היה איש מכל אנשי מצרים בהתוודה יוסף אל אחיו. חז"ל אומרים, הוא סיכן את החיים שלו במעשה הזה, כדי לא לבזות את האחים שלו. האחים עומדים לבוא מארץ ישראל, אין מצרי אחד שנשאר לגור במקומו. את כל מצרים הוא החליף כאן את המקור. אחד שגר בקהיר עבר לדמנהור.
זה מן המנהור לאלכסנדריה. אחד לא נשאר שם על מקומו. למה? כדי שהאחים לא יתבזו, יגידו להם עולה חדש. כדי שלא יגידו מישהו במקולת, יגידו, אתם עולים חדשים? הם ייפגעו. עולים חדשים זה סוג ב'. אמר, אין עולים חדשים. כל מצרים עולים חדשים. כל מצרים, אף אחד לא במקום שלו. הלך הפך את כל מצרים כדי שהאחים שלו לא יתביישו. נו, מה יכול להיות יותר פיוס מזה? שהאחים רואים, תראה, הבן אדם הפך כל המדינה כדי שאנחנו לא ניפגע. נו, יש אח יותר רחמן, יש אח יותר אהוב מאשר יוסף, אין כמו יוסף. כשהאבא מת, פוחדים האחים, שכל מה שהיה 17 שנה, שיוסף מקבל אותם ומארח אותם והופך את כל המדינה, הכל לכבודו של אבא. ברגע שאבא מת, הם פחדים, נו יסתמנו יוסף, ויעשה לנו את כל הרעה, והם שולחים את בלהה, ומנסים את כל הדרכים, כדי לנסות שחס וחלילה יוסף לא יפגע בהם. עד כאן הדברים שקשורים לעניין שקשור לארבעת הפרשיות האלה. לאחר שיוסף אומר להם, אתם לא עשיתם לי שום רע, אלוקים חשבה לטובה, רציתם לעשות רע, לא הלך לכם, בכלל גם לא רציתם, אתם חשבתם עליי רע, אלוקים רציתם לעשות רע, יצא דבר טוב, אז אין לכם מה לדאוג. אתה פותח את המחזור של יום הכיפורים לבני עדות אשכנז, ואתה פותח את התפילות שאומרים בתשעה באב לבני עדות המזרח, כי בני עדות המזרח לא אומרים את הפיוט הזה ביום הכיפורים, הם אומרים את הפיוט הזה רק בתשעה באב. הפיוט של אלה הזכרה, אני מתכוון, זה הפיוט שהאשכנזים אומרים אותו בתפילת יום הכיפורים. בתפילה הזאת של אלה הזכרה, אנחנו מדברים על 10 הרוגי מלכות. 10 הרוגי מלכות כינסו את כולם בתוך חדר מלא נעליים, והוא קרא ל10 חכמים גדולים מביני דעת וטעמיה בפלפולים, ואמר להם, דינו משפט זה לאשורו, ואל תעוותו בכזב לאומרו, כי מוציאו לעמיתו ולאורו, אם ימצא איש גונב נפש מאחיו מבני ישראל, ויתאמר בו ומחרו, הם כענו לו ומת הגנב ההוא. תשובה פשוטה, חדה וברורה, אמרו לו תשובה, אין שום משחקים, ומת הגנב ההוא. נם! איי אבותיכם אשר אחיריהם מחרו לאורחת ישמעאלים שחרו ובעד נעליים נתנוהו ואתם קבלו דין שמיים עליכם כי ימי אבותיכם לא נמצא ככם ואם היו בחיים הייתי דנם לפניכם ואתם תישאו עוון אבותיכם. מבקשים אותם חכמים זמן תנה לנו 3 ימים עד שנדע אם נגזר הדבר ממרומים אם אנו חייבים ואשמים נסבול בגזרת מלא רחמים חלו וזהו ונאו כולמו על רבי ישמעאל כהן גדול נתנו עינמו להזכיר את השם לעלות לאדונמו לדעת אם יצא הגזירה מאת אלוהמו. תיהה רבי ישמעאל עצמו והזכיר את השם בסילודים ועלה למרום ושאל מת האיש לבוש הבדים ונם לו קבלו עליכם צדיקים וידידים כי שמעתי מאחורי הפרגוד כי בזאת אתם נלכדים. ירד והגיד לחברו מה אמר אל וציבו הבליעה לאורגום בקויח ולואל, ושניים מהם הוציא את חילו שם גדוי לישראל, רבי שמואל כהן גודל ורבי שמעון מגמליאל לסי ישראל. הפיוט הזה של אלה הזכרה מבוסס על מדרש של אלה הזכרה. יש מדרש שנקרא אלה הזכרה, מופיע באוצר המדרשים, שם מופיע כל מה שקרה עם 10 הרוגי מלכות. דרך אגב, יש חילוקי דעות מי היו 10 הרוגי מלכות, לא ניכנס כרגע לחשבון. בילקוט הראובני בפרשת וישב, הוא מביא את שמותם, והוא עושה חשבון ששמות 10 הרוגי מלכות, אותה גימטריה כמו 10 אחרי יוסף. תסתכלו בילקוט הראובני, הוא עושה חשבון שמות האנשים, עם שמות 10 הרוגי מלכות, אותה גימטריה, 2800 ומשהו בגימטריה, אני כבר לא זוכר, תסתכלו בילקוט הראובני. כאן במדרש מסופר, שרבי ישמעאל כהן גדול עולה לשמיים, פוגש אותו מלאך שקוראים לו מתת, ממתתת ריש ואבנון, הוא השר שנקרא שר הפנים. הוא פוגש אותו למעלה, הוא שואל אותו השר, אז הוא אומר לו, מה אתה עושה פה? הוא אומר לו, דבר ראשון, מי אתה? אז הוא אומר לו, אני ישמעאל כהן גדול. הוא אומר לו, אתה ישמעאל כהן גדול שהקדוש ברוך הוא משתבח בך כל היום? מה אתה מחפש פה? אמר לו, יש גזרה למטה להרוג 10 תלמידי חכמים, באתי לשאול אם זה גזרה שיצא מהקדוש ברוך הוא, אפשר לשנות אותה.
אמר לו רבי ישמעאל בני, שמעתי מאחורי הפרגוד בת קול צובחת ואומרת, 10 מחכמי ישראל מסורים למלכות. שואל אותו רבי ישמעאל כהן גודל, את המלאך הזה, אומר לו, מה קרה? מה עכשיו פתאום 10 הוגי מלכות, על מה? אמר לו, בני, שהייתה מריבה לפני הקדוש ברוך הוא. לפני הקדוש ברוך הוא התעמתו שני מלאכים. מי המלאכים? מלאך אחד הוא הסמך מם, והמלאך השני הוא מיכאל. אמר הסמך מם לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כלום כתבת בתורה אות אחת לבטלה? בתורה הקדושה יש אות אחת בתורה לבטלה? והלוקתי פסוק בספר יהושע, בספר מלאכים, לא נפל דבר אחד, שום דבר לא נפל מהתורה. וכתוב, וגוי נביא שומחור רוי ונמצא ביודוי מויסיו מאס. ובני יעקב שמחרו את יוסף עדיין לא גבית מהם דינם. כך בא הסמך מם לטעון בפני הקדוש ברוך הוא. מיד גזר הקדוש ברוך הוא על 10 מחכמי ישראל שיהרגו. שואל רבי שמואל, ולא ימוצו הקדוש ברוך הוא אסורו שיפורו מהם דינוי של יוסף אלא ממנו? ואני רוצה לשאול תוספת לשאלה. 1500 שנה עברו מאז שהשבטים מתו עד שזה קרה. 1500 שנה הסמאל היה בחופש? מה קרה? בדיוק עכשיו הוא התעורר, מה קרה? אומר לו המלאך, שר הפנים, אי ישמעאל, חייך, לא מצא הקדוש ברוך הוא אסורו ששקולים כבני יעקב, כי אם אתם. 1500 שנה מחכים למצוא דמויות ששוות כנגד 10 השבטים. הוא ממשיך כאן ואומר, שבאתי ועדתי עדות זה לחבריי, הם ישבו לפני רב נחוניה בן הקנה, עשו משתה ושמחה. וישב רבי ישמעאל ורבי שמעון בן גמליאל בן זוגו, היו שמחים ומתאבלים. מתאבלים משמאל שנכנסה עליהם מיטה משונה, ושמחים ומרקדים מימינה שהבטיחם הקדוש ברוך הוא, שהם שקולים כבני יעקב. עד כאן הקטע הראשון. בהמשך, מופיע על רבי שמואל בן אלישע כהן גודל, שהוא היה אחד משבעת האנשים היפים בעולם. האדם הראשון, יעקב שופרד יעקב בן שופרד האדם הראשון, גמרא בבבסרה נ"ח, יוסף שופרד יוסף בן שופרד יעקב, אלה תולדות יעקב יוסף, שאול אבשלום רבי אבאו ורבי ישמעאל, דרך אגב רבי יוחנן לא מופיע כאן, אני לא יודע למה, במדרשים אחרים מופיע רבי יוחנן, כך כתוב כאן על היופי של רבי שמואל כהן גודל. כתוב שרבי שמואל כהן גודל ראתה אותו בת הקיסר, ושראתה אותו בת הקיסר היא אמרה, אני רוצה שתשאיר אותו בחיים. אמר לה הקיסר, אל תבקשי כזאת בקשה, אין סיכוי, חוץ מרבי ישמעאל וחבריו אני הורג אותם. אמרה לו, בקשה אחת יש לי. אמר לה, מה שאלתך? אבא, רציתי לשאול ממך בדבר הזה, שתיתן לי רשות להפשיט את אורו מפניו. מיד גזר המלך להפשיט אור פניו בעודנו חי. כיוון שהגיע הפושט למקום תפילין, התחיל רבי ישמעאל לצעוק צעקה גדולה ומרה. וישא את קולו ויבק. אמר לו, מפני מה לא בכית עד עכשיו? ועכשיו אתה מתחיל לבכות? אמר להם רבי ישמעאל, על נשמתי אינני בוכה, על מקום שבו נתון שם כל עליון על התפילין, על זה אני בוכה. עד כאן דבריו של רבי ישמעאל כהן גודל לאותו אדם שפושט את אור בשרו. בהמשך אנחנו נגיע מה העניין בזה בפשטת אורו, וזה נגיע בעזרת השם לנדר בהמשך. ברגע שאנחנו מדברים על 10 הרוגי מלכות, כל אחד שואל את עצמו, על מה ולמה מתו 10 הרוגי מלכות? יוסף אומר להם, אתם חשבתם עליי רעה, אלוקים חשבה לטובה. שום דבר לא עשיתם, יש הכוונת מכוון מלמעלה, 3 פיוסים הוא אמר להם. יש חלום שמש וירח, יש חלום מעלומות. 10 חמורים נוסעים מצרים, כמו חמורים, רק עשיתם פעולה, לא הייתם בכלל מודעים למה שעשיתם. אם הם לא מודעים למה שהם עשו, והם לא עשו שום דבר, אז על מה מתו 10 הרוגי מלכות? איזה גוי נפיש ומחורוי? הם עשו בהכוונת מכוון, מה רוצים מהם? השאלה מתעצמת והולכת עוד יותר,
בגלל שהמדרש אומר שיוסף מחה להם. אומר המדרש באסתר הבא פרק זין, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן אבוכה, אמר רב חנין, מן דאמר רחמנא ותרן יוותרון מאוהי. מי שאומר שהקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו המאיים שלו. הקדוש ברוך הוא מעריך אף, יש לו זמן, הוא ערך אפיים. אמר הקדוש ברוך הוא לשבטים, אתם מחרתם את אחיכם מתוך מאכל ומשתה, ככה אני אמכור את בני ישראל מתוך מאכל ומשתה. שנאמר, והמלך והמן ישבו לשתות והעיר שושן אבוכה. אמר רבי סוחור דה כפר מנדי, ומה עם מי שמחל? ואמר לו, אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוקים רעדך מתוקנת. מי שאינו מוכל, הלכת כמה וכמה. אם אתה רואה שיוסף אמר, אני מוכר, תראה עד איפה מחזיקים את זה, עד מרדכי ואסתר. אז מי שלא מוכל, הלכת כמה וכמה. רבותיי, מי שלא מוכל, זה לא נגמר הכפרה הזאת. כמה שיענישו, זה לא נגמר. ותכף אנחנו נראה כמה זה לא נגמר. מה רבנו בחיי? בשלוש מקומות. פרשת מקץ, פרשת ויגש, פרשת ויחי. ובשלושת הפרשיות האלה, אומר רבנו בחיי כך. והנה אחיו, ביקשו מיוסף מחילה. ולא ביאר הכתוב שמחה להם. הוא לא כתוב שהוא מחה להם. וכבר ביארו חז"ל שכל מי שחטא לחברו ועשה תשובה, אינו נמחה לו לעולם עד שירצה את חברו. אף על פי שהזכיר הכתוב וינחם אותם וידבר על ליבם, נראה בזה שהיה להם ריצוי מיוסף. מכל מקום לא ראינו שיזכיר הכתוב מחילה ביוסף, ולא שיודה להם שיישא פשעם וחטאתם. ואם כן מתו בלא מחילתו של יוסף, ואי אפשר שיתכפר עוונם רק במחילתו. ועל כן הוא צריך העונש להיות כמוס וחתום להיפקד אחר זמן בעניין 10 הרוגי מלכות. יוסף ניחם אותם, הכל היה. מה לא היה? הוא לא אמר להם, אני מוחל לכם. הוא לא אמר להם, אני מוחל על מה שעשיתם לי. הוא ניחם אותם, הכל בסדר. את המילה אני מוחל הוא לא אמר. ראיתי בספר חמדת הימים, הוא כותב שיוסף לא אמר מוחל, כיוון שהאחים לא ביקשו מחילה. הם הלכו לבלהה, ואמרו לבלהה, לך תגידי לו, אביך ציווה לפני מותו, אנא שנה פשע אחיך וחטאתם. היא באה ואמרה, אבא אמר, אבא אמר לאבא אני מוחל. תבואו אתם תבקשו מחילה. אמנם בפסוק כתוב אחרי זה שהם נפלו לפניו ואמרו לו, אנחנו נהיה לך לעבדים, עבדים כן, אבל לא ביקשו סליחה. אומר חמדת הימים, לא ביקשו והוא גם לא סלח. כך כתוב. ראיתי בספר ביקורי מוישה, שהוא אומר שגם אם יוסף היה רוצה לשלוח, הוא לא יכול לשלוח. למה הוא לא יכול לשלוח? הוא יכול לשלוח על הנפילה לבור. הוא יכול לשלוח על מה שהם עשו לו בדרך. אבל על זה שניתקו אותו מיעקב אבינו, וניתקו אותו מהתורה, אומרים חז"ל, אדם שהרג את הנפש בשגגה, אם הוא גולה מגלים מרבו אמו, שנאמר וחי בהם. לקחו את יוסף וניתקו אותו מיעקב, ניתקו אותו מתורה 22 שנה, אין על זה כפרה. ראיתי בספר אחר, כמדומני בספר של הרב זייצ'יק, הוא כותב על חילול השם אין כפרה. זה שהראו הכולם שמכרו את יוסף, זה חילול השם. רואים המדיינים שמוכרים את אח שלו, זה חילול השם. על זה אין כפרה, כך כותב הרב זייצ'יק. מי שרוצה, יעיין ברבינו בחיי בפרשס מקץ. הוא כותב שם בקטע האחרון בסוף הפרשה, הפרשה מסתיימת, ואתם עלו לשלום אל אביכם. אומר, מה זה ואתם עלו לשלום אל אביכם? ואתם לכו לשלום לדרככם. אומר הרבינו בחיי, ואתם עלו בשלום אל אביכם, הכוונה לאביכם שבשמיים, ותצטרכו לחזור לסיבוב נוסף כדי לתקן את זה אחרי שתהיו אצל אביכם שבשמיים. והוא מסביר שם ש8-10 פעמים הופיע אנשים, בפרשס מקץ לא מוזכרים בני יעקב, כל הזמן האנשים הלכו, האנשים באו, כל זה כדי לומר, אותם אנשים חזרו על עצמם פעם נוספת חזרה לעולם הזה, דברים נפלאים, שכתובים בספר רבינו בחיי. במדרש תחילת משלי, מופיע בשויחרטוי במשלי בפרק א',
על הפסוק כל הון יקר נמצא, נמלא בתינו שלל, אותו דבר מופיע גם במדרש ילקו שימוני על משלי. אומרים חז"ל שהחטא הזה של מכירת יוסף קיים עד עצם היום הזה. עד עצם היום הזה, כמו שאומר המדרש, ומה חטא שלא נמחל? ומה אם נמחל יש לו חשבון עד מרדכי היהודי, חטא שלא נמחל על אחת כמה וכמה? אומר המדרש, דע לך שהחטא מכירת יוסף עדיין לא נמחל עד עצם היום הזה, למרות שעברו 10 הרוגי מלכות, עדיין לא הסתיים המחילה. כותב המשך חוכמה בפרשת החרמות, אני לא רוצה להיכנס לכל הסוגיה, אבל אומר המשך חוכמה בפרשת החרמות, דיברנו על זה בעבר, לכן ביום הכיפורים אנחנו אומרים 5 פעמים בתפילות, כי אתה סלחן לישראל ומחולן לשבטי ישורון. אומר המשך חוכמה, באף תפילה לא מזכירים את המילה שבטי ישורון, חוץ מיום הכיפורים. למה? אומר המשך חוכמה, כי שני חטאים נמצאים בעם ישראל עד עצם היום הזה. שורש חטא בן אדם למקום, חטא העגל. שורש חטא בן אדם לחברו, חטא מכירת יוסף, כי אתה סלחן לישראל על חטא העגל ומחולן לשבטי ישורון על חטא מכירת יוסף. עד היום אנחנו מתפללים, ואומר שהכפרה על החטא הזה נעשית בבית המקדש, בקודש הקודשים, דווקא בחלקו של בנימין, לשם אסור לכהן גדול להיכנס עם אבני החושן, כי עליהם שמות בני ישראל, אי אפשר להיכנס עם השמות לפני ולפנים, כדי לכפר על מכירת יוסף, כיוון שהם היו במכירה, רק בחלקו של בנימין, שם אפשר לכפר על מכירת יוסף. כך מעריך המשך חוכמה לבאר בהרחבה את שני השעירים, אין לנו את הזמן להיכנס לזה. כותב המשך חוכמה, סליחה, כותב הילקוט הראובני, אמרתי לכם את זה קודם, ששמות 10 השבטים מתאימים בדיוק ל10 הרוגי מלכות, ובגימטריה 2858. כך כותב הילקוט הראובני. כותב החסד לאברהם, סבו של אחידו, כותב החסד לאברהם, יופיו של רבי ישמעאל כהן גודל, היה מעין יופיו של יוסף. אם כתוב 7 אנשים יפים בעולם, אדם הראשון, יעקב יוסף, ורבי ישמעאל כהן גדול מופיע שם, מבקש את הבת של הקיסר להפשיט את תורו מעל פניו. למה? אומר ילקוס הראובני בשם החסד לאברהם, היות ורבי ישמעאל כהן גודל בא לכפר על מכירת יוסף, החלק שלו בכפרה הוא הפשטת הכותונת מעל יוסף. והיות והפשיטו את הכותונת מעל יוסף, הפשיטו את אורו מעל פניו. זו הייתה הבקשה של בת הקיסר, כדי לכפר על הפשטת הכותונת של יוסף מעליו. בחכמי האמת, שאין לי מושג מה הספרים, כל חכמי הקבלה מדברים כל אחד ואחד מ10 הרוגי מלכות, מה בא לכפר בחטא מכירת יוסף. בילקו רבובני מביא בשם חסד לאברום, שהחלק הזה של ישמעאל כהן גודל שהפשיטו את אורו מעליו כנגד הפשטת כותונת הפסים. רבותיי, אני רוצה לסגור את המעגל ב4 גמרות נוספות. הזכרנו את זה כמדומני לפני כמה שנים, נחזור על זה, כי אנחנו צריכים את זה לקראת סיום השיעור. האיש, שאם תשאלו כל אחד ואחד, אם ראינו כאן בפרשיות האלה שיוסף הוא הבוכה, ישנו אדם אחד שהוא תמיד מנחם את כולם, בכל צרה, בכל מצוקה, הוא תמיד מוצא את מילות הנוחם המתאימות. זה רבי עקיבא. ניקח גמרא בסוף מסכת מכות. סוף מסכת מכות מספר את הגמרא סיפור. הלך רבי עקיבא מהחברים שלו. הוא הלך ושמע כל המורה מפלטה של רומי, היתו רבי ישמעאל ורבן גמליאל ורבי יהושע, הם שומעים רעש מכל המונה מפלטה של רומי. יש שם קריאות הידד. פרצו בבכי. שואל אותם, רבי עקיבא צוחק. אמרו אותו, מה אתה צוחק? אמר, מה אתם בוכים? אמרו לו, מה זה, מה אנחנו בוכים? בית אדום רגלי אלוקינו שרוף באש, ואלה שמחים וצוהלים. אמר להם, לכך אני מצחק. אם לעוברי רצונו כך, לעושה רצונו, על אחת כמה וכמה. שוב פעם אחת הלכו אותם 4 ביחד, וראו שועל יוצא מבית קודשי הקודשים. התחילו, הם בוכים והוא צוחק. שואל, מה אתם בוכים? אמרו לו, מה זה? בית המקדש יוצא שועל מבית קודשי הקודשים, מבור שם נאמר בו, עזר הקרב יומת, עכשיו שועלים ילכו בו ולא נבכה. אמר להם, לכך אני מצחק. הקודש, תלו הענבים, תלו 2 נבואות ביחד, נבואה של אוריה עם נבואה של זכריה. בזה אם התקיימה הנבואה של ציון שדה תחרש, תתקיים גם הנבואה של עוד ישבו זקנים וזקנות בחובות ירושלים. בלשון הזה אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. בפרשיות החורבן דיברנו על הגמרות האלה בהרחבה, אין צורך לחזור על זה.
ישנה גמרא נוספת, סנהדרין קוף א', מספרת הגמרא סיפור. רבי לזר הרבה של רבי עקיבא חלה, נכנסים התלמידים לבקר אותו, רואים אותו קודח מחום. הוא קודח מחום, נכנס רבי עקיבא, התלמידים נכנסים בפנים, מתחילים לבכות, רואים את הרבה בשעותיו האחרונות, נפרדים ממנו, מתחילים לבכות. נכנס רבי עקיבא, צוחק. שואלים אותו התלמידים, מה אתה צוחק? מה אתה צוחק? למה אתם בוכים? אמרו לו, מה זאת אומרת? ספר תורה שרוי בצער, ולא נבכה. אמר להם, לכך אני מצחק. כל זמן שאני רואה את רבי, שאין יינו מחמיץ, ואין פשתנו לוקה, ואין שנו מביש, ואין דבשו מדביש, אמרתי שמה קיבל רבי עולמו בחייו. עכשיו שאני רואה שרבי בצער, אני שמח. אני מכיר את רבי לזר הרבה שלי. כל מה שהוא עשה הצליח. זרע פשתן יצא, עשה יין הצליח, דבש הצליח, כל דבר הצליח. אמרתי, רחמנא ליצלן, אולי הקדוש ברוך הוא נותן לו שכר בעולם הזה. אוי ויי, אין לו עולם הבא. עכשיו שאני רואה שהוא מתייסר בעולם הזה, אני בטוח שיהיה לו עולם הבא. רבי עקיבא תמיד צוחק. גמרא במסכת ברכות. מספרת הגמרא, ברכות סמך א', מספרת הגמרא שהוציאו את רבי עקיבא להורג. הוא הקיל קהילות ברבים, הוציא אותו להורג, צרקו את בשרו מסרקות של ברזל. כך מספרת הגמרא. פגש אותו פפוס בן יהודה, הוא מצאו לרבי עקיבא שהוא מקיל קהילות ברבים ועוסק בתורה. אמר לו עקיבא, אי אתה מתיירא מפני המלכות? אמר לו, אם שולך המשל, למה הדבר דומה? לשועל שהיה מהלך על גב הנהר וראה דגים שהיו מקפצים מקום למקום. אמר להם, מפני מה אתם בורחים? אמרו לו, בני רשתות שבבים עלינו, בני האדם. אמר להם, רצונכם שתעלו ליבשה ותדורו אני ואתם, כשם שדרו אבותיים אבותיכם? אמרו לו, אתה שאומרים עליך פיקח שבחיות, לא פיקח אתה, טיפש אתה. ומה במקום חיותנו אנחנו מתיירים, מקום מיתתנו הלכת כמה וכמה? עכשיו אנחנו... אמר לו רבי עקיבא, עכשיו שאנו יושבים ועוסקים בתורה שכתוב בה, כי חייך ואורך ימיך, אם אנו הולכים ומבטלים ממנה על אחת כמה וכמה, לא היו ימים מועטים מה שתפסו לרבי עקיבא וחבשו בבית האסורים, ותפסו לפפוס בן יהודה וחבשו אצלו. אמר לו פפוס, מי הביאך לכאן? אמר לו, אשריך רבי עקיבא שנתפסת על דברי תורה, אוי לו לפפוס שתפסו על דברים בטילים. הוציאו את רבי עקיבא להריקה, זמן קריאת שמע היה. והיו סורקים את בשרו במסרקות של ברזל, והיה מקבל עול מלכות שמיים. אמרו לו תלמידיו, רבינו, עד כאן? אמר להם, כל ימי הייתי מצטער על פסוק זה, ובכל נפשך אפילו נוטל את נשמתך. אמרתי, מתי יבוא לידי ואקיימנו? עכשיו שבא לידי לא אקיימנו? היה מעריך באחד, עד שיצא נשמתו באחד. יצא בת קול ואמרה, אשריך רבי עקיבא שיצא נשמתך באחד. גמרא מפורסמת מאוד. תפתחו אותה גמרא בירושלמי. הירושלמי מביא שם שאותו סורק בשרו של מסרקות של ברזל של רבי עקיבא. הוא מתחיל לסרוק את בשרו ורואה שרבי עקיבא מבקש ממנו, תתן לי אפשרות לקרוא קרישמה. הוא קורא קריאת שמע וגומר לקרוא וצוחק. שואל אותו הגוי הזה, אומר, תגיד, אתה מחשף? כמו שואל את רבי עקיבא, אומר, למה מחשף? אולי אתה יודע לעשות איזה קוסמות, שמורידים לך את הבשר, אתה לא מרגיש. אתה מחשף אותה או מבית ביסורים? אמר לו, סבא, אני לא מחשף ולא מבית ביסורים. אמר לו, אז איך יכול להיות שאתה צוחק? אמר לו רבי עקיבא, יש פסוק בתורה, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. הקדוש ברוך הוא כבר ניסה אותי בכל לבבך, אסבי. בכל מאודיך ניסה אותי בכסף, אסבי. איפה ניסה אותו בכסף? הגמרא לא אומר, הירושלמי לא אומר, אבל זה הניסיון שמופיע בנדורים. הוא התחתן עם רחל, ביתו של קל בסבוע, הוא ישן על קש, שלח לו הקדוש ברוך הוא את אליהו הנביא, דפק בדלת, אומר, סליחה, אולי יש לך קצת קש לתת לי? אומר, שמה אתה צריך קש? אומר, נולדתי תינוק, אין לי אפילו מה לשים אותו, אני צריך קצת קש. אמר רבי עקיבא לרחל, אומר, אנחנו מיליונרים, יש לנו קש. נתן לו גם את הקש. התנסה גם לתת לו את הקש, גם זה נתן לו. אין כבר גם קש, נגמר. עכשיו מגיע הניסיון שלו בכל נפשך, אפילו נותן את נפשך, אומר שאני לא אצחק. רבי עקיבא צוחק. אנחנו נביא שתי גמרות של רבי עקיבא בוכה. אחד זה לא גמרה, אחד זה זוהר. פרשת ויירו יש זוהר. כתוב בזוהר שהרבה שלו רב לזר היה מלמד אותו שיר השירים. היה מלמד אותו רי"ש י"ו
פירושים על כל פסוק. 216 פירושים על כל פסוק בשיר השירים. כך לימד רבי עקיבא, כך לימד רבי לזר את רבי עקיבא. טוב. הוא מלמד אותו, כיוון שהגיע לפסוק, סמכוני בשישות, רבדוני בתפוחים, כי חוי לעשה אבוני. הגיעו לפסוק הזה, סמכוני בשישות, רבדוני בתפוחים, כי חולת אהבה אני. התחיל רבי לזר להגיד את הפירושים, אומר לו רבי עקיבא, די! אני כבר לא יכול יותר, ופרץ בבכי. רבי עקיבא, זה שתמיד שמח ותמיד צוחק, בסמכוני בשישות, רבדוני בתפוחים, כי חוי לעשה ועוני, מתחילים לדחוף להסביר לו 216 פירושים, הוא לא מסוגל יותר. הוא צועק לרב לזר, די! שם הוא בוכה. רבי עקיבא צוחק, מופיע, קורא פסוק אחד בתורה, והוא בוכה. גמורת בן נוזיר, דף כ"ג, קידוש שם פ"א. אומרת הגמורה, אישה אפי רם והשם יסלח לה. כשמגיע רבי עקיבא לפסוק הזה היה בוכה. מה אתה בוכה? מה קרה? מה כתוב כאן בפסוק הזה? אישה אפי רם והשם יסלח לה. יש דין שבעל יכול להפר נדרי אשתו. בנדרים שבינו לבינה. אם זה נדרים שלא קשורים לבינו לבינה, אז הוא, אסור לו, אין לו אפשרות להפר. רק דברים שקשורים ביניהם. אם האישה מקבלת על עצמה בנדר, שהיא לא תלך לאמא שלו, הוא יכול להצטרף לנדר הזה. אין עם זה בעיה. אבל אם היא נודרת למשל, היות והיא רוצה לעשות דיאטה, היא נודרת בנדר. אני לא אוכל עוגות חודש שלם. והיות ואני לא רוצה לאכול עוגות, אני גם לא יפה עוגות. כי אם אני אופה עוגות, אני רוצה לטעום את החתיכה שבפינה. אם אני כבר עושה חתיכה בפינה, אני מיישרת כבר את כל הזווית. אם ככה אומרת, אני נודרת, אני לא אוכלת עוגות, ואני לא אופה עוגות. הבעל שומע את זה מהחדר, הוא אומר, מופרלוך, מופרלוך, מופרלוך. את רוצה לעשות דיאטה? תכניסי את הבעת. אני רוצה עוגות. זהו. רוצה עוגות. טוב. צועק הבעל, מופרלוך, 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 היא אפילו לא שמעה את זה. בבית יש שביתת עוגות, אין עוגות בבית. טוב, אין. יום אחד האישה עוברת ליד חנות של אנג'ל, רואה מורידים קרמשנית עם 7 קומות. מול כזה פיתוי קשה לעמוד. והיא קונה 2 קופסאות, 2 קרמשנית, אחד לבעלה, אחד בשבילה, אבל היא תאכל את זה לפני שבעלה בא, כי הרי בנדר. שבעלה לא יראה שהיא הפרה את הנר, חד וחלילה, היא אוכלת את הקרמשנית, שמה את הקרטון בתוך הפח, ובעלה חוזר מהעבודה, אומרת לו, דוד, קניתי לך קרמשנית, שיהיה לך פיצוי על זה שאני לא אופה עוגות. אוכל את העוגה עם הקפה, גומר לאכול, שם בפח, ומוצא עוד קרטון. מה זה אומר? הילדים התחתנו, כלב אין. אז מה זה? שרה אומר, אכל קרמשנית? תגיד, קרמשנית כזה, אתה יכול לעמוד ממול? מה? אתה יכול רק, אין לנו לרויסון בלבד, זה רק הנרות חנוכה. מה, כזה קרמשנית אתה יכול לא לאכול? חייב לאכול. לא אכלתי בפיתוי, אכלתי. אני צריכה לעשות התרת נדרים. נדרתי הרי שאני לא אוכל עוגות. אומר לבעלה, את לא צריכה לעשות התרת נדרים. כשאמרת שתעשי נדר שאת לא עושה עוגות, אמרתי מחדר שינה, מופרלוך, מופרלוך, מופרלוך. את יכולה לאכול עוגות, הכל בסדר. אומרת התורה, אישה אפי רם והשם יסלח לה. למה השם יסלח לה עם בעלה אפי רם? אומרים חז"ל פשוט מאוד. כשהיא אכלה את האוגר, היא לא ידעה שבעלה הפר לה את הנדר. היא מבחינתה עברה על הנדר. אם היא עברה על הנדר, היא צריכה כפורת. אישה אפי רם, היא לא ידעה, השם יסלח לה. על מה? על עצם הרצון לעבור על הנדר, למרות שלא היה נדר. אתה לא ידעת שאין נדר. זה הדבר שמחייב אותך כפרה. וכשהיה מגיע רבי עקיבא לפסוק הזה, היה בוכה. אמר רבי עקיבא, ומה בן אדם שרצה לאכול בשר חזיר? ועלה בידו בשר טלה, צריך כפרה. מי שרצה לאכול בשר חזיר ועלה לו חזיר, על אחת כמה וכמה. הולך בן אדם, רחמנא ליצלן, שלא שומר על כשרות, וקונה בסופר, הוא קונה נקניק של מזרע, חזיר, וקונה שם נקניק חלק בית יוסף, 2 חבילות, שם במקרה, הוא אמר יחזור מעבודה, יאכל ארוחת ערב, הוא חוזר מעבודה, יש חושך, חברת חשמל עשתה שיפוצים, חושך. אבל הוא רוצה לאכול ארוחת ערב, הוא מכניס את היד למקרר, מוציא חבילה אחת של נקניק, הוא מקווה שזה מזרע, מכניס בפיתה, אוכל,
קם בבוקר, התברר לו הברוך, הוא אכל חלק בית יוסף. חלק בית יוסף. שואל, הוא צריך כפרה או לא צריך כפרה? אומר רבי עקיבא, צריך כפרה? אישה אפירם והשם יסלח לה, אמנם לא עברת עבירה כי אכלת חלק בית יוסף, אבל עצם הרצון שלך לאכול בצר חזיר, מחייב אותך לעשות תשובה. מאיפה הוא לומד את זה? מאישה אפירם והשם יסלח לה. רבותיי, הגענו לנקודה. על פי הדברים האלה, מה קורה לבן אדם שרצה לעשות רע לחבר שלו ויצא מזה טוב? יש חבר אומר לו, תשמע, הוא יש לו שנאה ארוכת טווח איתו, הרבה זמן לא אוהב אותו, יחסים מקוסחים, ואותו חבר אומר לו, תשמע, מחר אני נוסע ללונדון לסגור עסקת נדלן טובה, אני מקווה 50 אלף דולר תיווך בן פורת יוסף, שנה יש לי חופש. הוא רק את החבר שלו הזה שכל כך לא אוהב אותו, רק הכניס לו אדרנלין. הוא אומר, איך אני עוצר אותו שהוא לא יעשה 50 אלף דולר? יש לו פטנט, הוא אומר. שואל את החבר שלו, איך אתה נוסע? הוא אומר, לוקח את האוטו, יש חנייה ל-48 שעות בנדבק, אני מכנה אותו שם, יוצא לי יותר זול ממונית. בסדר. השכן עולה הביתה, שם לו מתחת לגלגלים, שם לו שני מסמרים. הוא אומר, הוא יעשה רוורס, יצא לו האוויר, 3 בלילה, אין מוניות. יופי. כך היה, שם לו מסמרים, הולך לישון, הבחור יורד מהבית עם תיק ג'יימס בונד, נוסע רק ל-48 שעות, לוקח רוורס, פתאום שני גלגלים, אין אוויר. אין אוויר! נו, מה עושים? מוניות אין. כל התחנות שהוא מצלצל, אף אחד לא עונה, ב-5 המטוס ממריא, אם הוא לא מגיע עכשיו לנדבק, שום דבר. יוצא לכביש, שום דבר, תנובה עובר, טאורה עובר, כולם עוברים, אין מוניות. אין מוניות. כל הערבים מכל השטחים באים לעבוד, אבל מוניות אין. הדרך היחידה זה להזמין נטלי להגיד שהוא לא מרגיש טוב, יקחו אותו ואז יגיד להם חבר'ה לנדבג, הכל בסדר. זה הדרך היחידה שלו להגיע בזמן לבית חולים. עד שהוא מסתדר, מגיע 4:20, הוא מגיע לנדבג. הוא מגיע לנדבג 4:20, אומרים לו הדיילים, אדוני, הטיסה סגורה, סע לחיים טובים ושלום. תבוא ב-11, יש טיסה נוספת. 11 אין, העסקה ב-8 בבוקר. טוב, חוזר הביתה. מגיע ב-6 הביתה, בנדבג יש מוניות כל הזמן, חוזר הביתה, עולה, פותח חדשות של 7, שומע שהמטוס סבנה, שהאמור לזה, נפל בים. אין ניצולים לפי שעה. אין ניצולים. הוא אומר, ברוך השם, ריבונו של עולם, פנצ'רים, המחייך, אבל רק 2, כל 4 היית צריך לעשות. בן פורת יוסף. השכן שלו חוזר, פותח חדשות, שומע, המטוס נפל, ריבונו של עולם, למה נתת לי לעשות לו פנצ'רים? הייתי נותן לו לנסוע, מזמן היה במים. יופי, יש להם עכשיו 2, אחד מול השני. נשאלת השאלה, אחד רצה להזיק לשני ולא עלה בידו, לא רק שלא עלה בידו, הוא הביא לו חיים, בזכותו הוא חי. הוא יקבל על זה עונש או לא? אומר יוסף הצדיק לאחים, אתם חשבתם עליי לרעה, אלוקים חשבה לטובה. רציתם לעשות רע, לא עלה בידכם, תהיו רגועים, אין לכם שום עונש. רבי עקיבא מקבל את התורה וקורא פסוק בתורה, אישה הפירם והשם יסלח לה. מה כתוב בפסוק הזה? גם בן אדם שחשב לעשות עבירה ולא עלה בידו, צריך כפרה. יוצא שגם אם רצית לעשות רע לחבר, גם אם יצא מזה טוב, אתה צריך כפרה. שרבי עקיבא מגיע לפסוק הזה, הוא בוכה. למה הוא בוכה? כי רבי עקיבא רואה שהוא אמור לשלם את המחיר של אישה אפירם והשם יסלח לה. אם יוסף צודק שאדם שרצה להזיק לשני ולא יצא לו כלום, אין לו מה לפחד, אז רבי עקיבא יכול להיות רגוע. אבל אם כתוב בתורה אישה אפירם והשם יסלח לה, זאת אומרת שעל הרצון שלך להזיק, אתה תתחייב בעונש. 10 הרוגי מלכות, אחד מהם הוא רבי עקיבא. הוא לא רצה להזיק, האחים רצו, יצא מזה רק טוב. אם יצא רק טוב, אומר יוסף, חשבתם רע, אבל הקוראים חשבה לטובה. אומר רבי עקיבא, אבל הקדוש ברוך הוא פסק בתורה, אישה אפירם והשם יסלח לה. אם רצית לעשות רע, אתה תשלם על זה. כשרבי עקיבא שתמיד צחק ותמיד הרגיע שהמגיע לפסוק הזה היה בוכה, אומר אני הולך לשלם את המחיר. כותב הילקוט הראובני, רבי עקיבא היה העשירי ב10 הרוגי מלכות.
העשירי, אני לא נכנס עכשיו להסבר הדברים, רק נאמר מה שכתוב במפרשים. כתוב בפרקי רבי אליעזר, שהאחים אסרו בנידוי, הם אסרו בנידוי את מי שיגלה את המחירה ליוסף, מי שיגלה את המחירה ליעקב. הם היו במחירה רק 9, ראובן הלך הביתה. ולכן היו 9, אי אפשר לעשות נידוי. הם צירפו את השכינה עמהם. איך השכינה מצטרפת? מה זה שכינה הצטרפה עמהם? איך אפשר לצרף שכינה? לא ניכנס לסוגיות האלה, דברים שקשורים לתורת הקבלה. מה שכן, בשעה שצריכים כפרה על חטא מכירת יוסף, אחד המחפרים הוא רבי עקיבא, כי הוא זה שבא כנגד השכינה. כי הוא גר צדק ושורש הנשמות אלו מתחת לכיסא הכבוד, כותבים המפרשים, ולכן הוא יכול לכפר על השכינה. אשריך רבי עקיבא שיצא נשמתך באחד, אתה הוא זה שמחפר כנגד יחידו של עולם. שהיה מגיע רבי עקיבא לפסוק הזה, היה בוכה. עד כאן ההקדמה. עכשיו הגענו לשיעור. עכשיו הגענו למיצוי של הנושא שאנחנו רוצים לדבר עליו. ביום ראשון, אם לא יבוא משיח, כולנו נתענה צום 10 בטבת. 10 בטבת, צום קצר מאוד, אולי 12 שעות. מתחיל ב-4 בבוקר, נסתיים ב-5:30, צום 13, צום קצר מאוד. הוא הקצר ביותר והחמור ביותר. החמור ביותר, איך יכול להיות חמור ביותר? על מה חמור? רק לא אוכלים, שבעה, גם לא כל החמישה עינויים, מה החמור ביותר? מביא בית יוסף להלכה מה שכתוב ברבי דוד אבודרהם. אבודרהם כותב שהצום היחיד, שאם הוא נופל בשבת, מתענים בו בשבת, זה 10 בטבת. הוא לא נופל בשבת כי על פי הסדר זה לא נופל בשבת, הוא נופל ביום שישי. אם הוא נופל ביום שישי, נכנסים לשבת מעונים. מה קרה? על מה צמים? מה פתאום צמים אם זה חל בשבת? ובכלל מה נכנסים לשבת מעונים? על מה? התשובה הידועה, מה שרבי דוד אברהם מביא, כתוב ביום הכיפורים בעצם היום הזה, כי כל הנפש אשר לתאונה בעצם היום הזה ונחרטה הנפש ההיא, וכתוב בספר יחזקאל, בספר מלאכים, בעצם היום הזה שמח מלך בבל על ירושלים למור, היות והוא שמח על ירושלים, זה היה בעשירי לחודש העשירי, וגם שם נאמר בעצם היום הזה, כמו שבעצם היום הזה ביום הכיפורים מתענים בשבת, כך בעצם היום הזה מתענים גם בעשרה בטבת. אני רוצה לשאול את הציבור, מה קרה בעשרה בטבת? כולם יודעים, עשרה בטבת שמח מלך בבל על ירושלים. החל המצור על ירושלים. מה זה החל המצור על ירושלים? בנו דייק, כך כתוב בספר מלאכים, הם בנו חומה מסביב. עשו דייק מסביב לירושלים, כך פסול ספר מלאכים. אז מה קרה? שום דבר לא קרה. כמו להבדיל אלף אלפי הבדלות, מודיעים לך שהנשיא אסד הורה לצבא לקדם כוחות לעבר גבול ישראל. קרה משהו? שום דבר, מזיזים ביצורים. לא התחיל מלחמה, לא נורו חיילים, ברוך השם הכל בסדר, בצפון ממשיכים לאכול פיצה, הכל בסדר. לא קרה כלום. הכל רגיל. שמח מלך בבל על ירושלים, בירושלים לא היה שום שינוי. אף יהודי לא נהרג, תקראו במדרשים, היה להם איזה בריון אחד, גביע בין, לא קוראים לו, גברתי משהו. איזה בריון אחד תופס את האבנים, זורק עליהם חזרה, בקיצור, איזה בריון שהיה מחולל נפלאות, הם היו רגועים לגמרי. מה קרה? זה 10 בטבת. 10 בטבת, הצום הזה חמור יותר מ-17 בתמוז. אם 17 בתמוז חל בשבת, נדחה ליום ראשון. למה לא יום שישי? כי הקדומי פורענותה לא מקדימינן. 9 באב חל בשבת, מעבירים ליום ראשון. 10 בטבת מתענים בו ביום. אני לא מבין את זה בכלל. למה לא מבין את זה בכלל? כי 10 בטבת היה על חורבן בית ראשון. שמח מלך בבל על ירושלים. זה חורבן בית ראשון. בית ראשון נחרב ונבנה מחדש. אז למה אנחנו מתענים בעשרה בטבת? עשרה בטבת כבר לא אקטואלי. מתי החל המצור על ירושלים בבית שני? מתי החל בבית שני? מתי? לא. מתי החל המצור בבית שני, רבותיי? מתי? לא. רבותיי, $100. $100 במזומן, נו, מישהו נותן, מתי? החל המצור. לא, בית ראשון. בעשרה בטבת נותן $100, אני שואל אותך. נו, מתי?
לא! אני אגיד לכם מתי. תעשו עכשיו חידון, תבקשו מאנשים אחרים כסף בשביל זה. בכ"ב בניסן החל המצור על בית שני. מישהו מתענה בכ"ב בניסן? לא! למה? כי זה מימונה. לא ככה. ומימונה דוחה שבת. למה לא מתענים? בכ"ב בניסן החל המצור על ירושלים, בית שני. לא מתענים. למה לא מתענים? החל מצור, בית ראשון כבר לא אקטואלי, בית שני אקטואלי. אז למה לא מתענים בכ"ב בניסן? לא מתענים על מצור. אז למה מתענים על 10 בטבת שהחל המצור בבית ראשון? זו שאלה של החתם סופר בדרשות. בלי ההצגה, רק הדברים כהווייתם. אומר החתם סופר תשובה מזעזעת. ב10 בטבת החל המצור, על מצור לא מתענים. בית שני כ"ב בניסן החל המצור, אף אחד לא מתענה. אז מה קרה ב10 בטבת? ב10 בטבת עלה הקדוש ברוך הוא על כיסא הדין ביחד עם פמליה שלו, מימינים ומשמילים, מימין ומשמאל, ודנו האם להחריב את בית המקדש בגלל אבוי דזורי, כאילו ירא יסוי שפיכוס דומים. ואמר הקדוש ברוך הוא, ניתן להם זמן שיחזרו בתשובה, אבל לפחות נהדק את החגורה כדי שירגישו בסכנה. ואפשר למלך בבל לצור על ירושלים. מתי הוא ישב בדין? ב10 בטבת. החורבן היה 2.5 מאוחר יותר. 2.5 מאוחר יותר, ב17 בתמוז כבר נכנסו, שברו את החומה, ב9 באב נשרף בית המקדש. אומר החסם סופר, הוא בכל שנה ושנה, בעשור או בטבת, יושב הקדוש ברוך הוא עם פמליה שלו בדין. כמו שבראש השנה נידונים בני אדם, מי יחיה מי ימות, ובחג נידונים על המים, ובפסח נידונים על התבואה, יושב הקדוש ברוך הוא עם פמליה שלו ודן, השנה ייבנה בית המקדש או לא ייבנה? וכל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. אז כמו שאתה מתענה ביום הכיפורים כי זה יום חתימת הדין, אתה מתענה גם כן בצום 10 בטבת, כי הקדוש ברוך הוא יושב בדין ביום הזה. אומר החסם סופר, אתה לא מתענה בשבת על צומות שהיו, על אסונות שהיו. 17 בתמוז נפקעה החומה בעבר, 9 באב נשרף הבית בעבר, 10 בטבת זה דין על העתיד, ייבנה או לא ייבנה. הרואה דבר רע בחלום מתענה גם בשבת. למה הוא מתענה בשבת? כי זה דברים שנוגעים לעתיד. דברים שנוגעים לעתיד, על זה מתענים גם בשבת. יוצא שב10 בטבת הקדוש ברוך הוא יישב ביום ראשון יחד עם הפמליה שלו, ויחליט האם ייבנה או לא ייבנה. מה זה נוגע לשיחה שלנו היום? אם אמרנו שעשרה הרוגי מלכות באו לכפר על חטא מכירת יוסף, ויוסף מתפייס איתם בבכייה, בואו נקרא קטע אחד מדברי הזוהר בפרשת שמות. תקרא את אם הילד. הילך וקראתי לך את אם הילד, ותקרא את אם הילד. אומר הזוהר, מי זה אם הילד? אומר הזוהר, זו רחל אמנו. האמא של איזה ילד? של כנסת ישראל. כנסת ישראל היא האמא. יוסף בוכה כל הזמן. רחל אמנו היא האמא הבוכייה. קול ברמה נשמע נהי בכי תמרורים. היא בוכה, יוסף בוכה, בנימין בוכה קצת, יוסף בוכה הכי הרבה. פעם אחת בוכה בנימין. יוסף בוכה 8 פעמים כתוב, 6 על האחים, 2 על האבא, ועוד במדרשים שראינו, עוד בוכה. לחסם סופר יש ביור נפלא למה הוא בוכה, אבל לא ניכנס לעניין הזה, דברים שקשורים לתורת הקבלה. כתוב בזוהר, אומר רבי יהודה, לעתיד לבוא מה כתיב בבכי אבוהו ובתחנון עם הובילים. מהו בבכי אבוהו? בזכות הבכייה של אם הילד שהיא רחל, יבואו ויתקבצו מן הגלויות. אומר רבי יצחוק, גאולת ישראל איננה תלויה אלא בבכייה. למה? דהיינו, כשתושלמנה ותחילנה בכי הדמעות שבכה עשיו בפני אביו, שנאמר וישא עשיו את קולו ביבק, אלו הדמעות הורידו את ישראל לגלות. יוסף, יש שאלה אם הוא מחל או לא. עשיו ודאי לא מחל. עשיו לקחו לו את הברכות, כתוב, ויצעק צעקה גדולה ומרה. איפה הוא נפרע לו?
על הצעקות שילה מרדכי. מרדכי יוצא בכיכר העיר וגם הוא צועק צעקה גדולה ומרה. עשיו בוכה על הדמעות שלו, אומר הזוהר, ירדנו לגלות. מתי נחזור? כיוון שתחילנה אלו הדמעות על ידי הבחייה של ישראל, יצאו מן הגלויות. עדהו דכתיב, בבכי יבואו ובתחנונים מובילם. הפיוס של יוסף עם האחים היה פיוס על דבר של פגיעה במצוות שבין אדם לחברו. פגעו בו. יוסף בוכה על האחים. עשיו בכה כי לקחו לו את הברכות. למה יוסף בוכה כל כך הרבה? האחרים לא בוכים. רבותיי, אני רוצה לעסוק בנקודה שלא נרחיב בה, אבל נאמר על קצה המזלג. כשיהודה נעמד לפני יוסף הצדיק ומסביר ליוסף למה הוא לא יכול להשאיר את בנימין והוא יהיה ערב במקומו, אמר לי, אבא, אתם ידעתם כי שניים ילדה לאשתי. שואל הרמב"ן, שניים ילדה לאשתי? זה לא שניים, למה שניים? יש לו גם את לאה, לאה ילדה לו שש. שניים ילדה לי רחל, למה אשתי? יש לו עוד אישה. אומר הרמב"ן, אישה יש לו רק אחת, רחל אמנו. רחל אמנו זאת אשתו. שאר הילדים הם לא באמת שווה של יוסף ובנימין. הראיה, כולם מודים שרחל היא עיקרו של בית. כשבירחו שבט יהודה, בירחו את רות המואביה, ייתן השם את האישה הבאה לביתכם כרחל וכלאה. אומר הרמב"ן, כשהוא קורא לנשותיו, כתוב, ויקרא לרחל וללאה שדה רצונו. תמיד רחל לפני זה. רחל זאת אשתו. אם רחל זאת אשתו, רק שניים מבני הגבירה. בני הגבירה זה רק יוסף ובנימין. יעקב גנב את הברכות מעשיו. גנב, אני אומר במרכאות, הוא לקח אותם בציוויה של אמו. אמו אמרה, התאמר לי בנבואה. הוא הולך לקחת את הברכות כי אמא שלו אמרה לו, זה כיבוד אם. אבל כשהוא קיבל את הברכות, היה אדם אחד שהצטער. זה עשיו. עשיו נתן צעקה, הבן של רחל משלם את המחיר. למה הבן של רחל? יוצא מרדכי משבט בנימין, ויזעק צעקה גדולה ומרה. עשיו בכה, מי משלם את המחיר? יוסף משלם את המחיר. למה? כי הבנים של יעקב אבינו כבני גבירה הם שניים. כל הברכות שקיבל יעקב מיצחק, הוא העביר ליוסף. ברכות אביך גברו על ברכות הוריי. את כל הברכות שהוא קיבל מאבא הוא העביר ליוסף. למה ליוסף? יוסף קיבל את כל הברכות, יוסף הוא הממשיך של עם ישראל. אלה תולדות יעקב יוסף, נוהג כצאן יוסף, כנסת ישראל נקרא יוסף על שמו. ממילא, ברגע שיוסף קיבל את הברכות, הוא הראשון שצריך לכפר כשהברכות נלקחו מעשיו, ועשיו בכה. ויבכה עשיו בוכה, כתוב בפסוק. מה זה בכה? וישא עשיו את קולו בבכי, אומרים חז"ל. שלוש דמעות הוריד עשיו, שנאמר, תשכמו בדמעות שליש, אל תקרי שליש אלא שלוש, אומרים חז"ל, זה לא שלוש מלא. שניים מלא ועוד אחד נשארה תקועה. לכן תשכם עוד דמעות שליש, כי השלישית לא ירדה לגמרי. אומר המדרש ושוחרתו בתהילים, תראה מה עושה דמעות של גוי, של עשור. עד עצם היום הזה, אומר הסוהר, עד שלא יתקלה כמות הדמעות שהקדוש ברוך הוא קבע שצריכה לחפר על זה, אנחנו נצטרך לסבול את הגלות, שנאמר בבכי יבואו ובתחנונים מובילם. כשם שיוסף פייס את האחים ואמר להם בבכי יבואו, על ידי בכי הוא פייס אותם, הפיוס הזה הוא המסיים את הגלות. למה הפיוס הוא מגלה אתם את הגלות? כי הפיוס הזה, הדמעות שהוריד יוסף מורידות מהדמעות שהוריד עשיו. השם ישמואל בפרשת ויגש שנת תרע"ד כותב השם ישמואל, ולא יכל יוסף להתאפק. אומר השם ישמואל, חבל, חבל שהוא לא יכל להתאפק. כמו שהוא עשה ומתח אותם, אמר להם, ראיתם? הוא נמצא כאן, קניתי אותו. הם כולם בלחץ, מסתכלים ימינה, ימינה, שמאלה. אחרי שהוא עשה את זה, אומר השם ישמואל, היה צריך להגיד להם, רבותיי, כל הדברים שלכם לא אקטואלים. תשאירו את בנימין ולכו. מה היה קורה? אומר השם ישמואל, הם היו מתחילים לבכות
וחוזרים בתשובה שלמה, ואז האבון הזה היה מתכפר. ולא יכל יוסף להתאפק, חבל שהוא לא יכל להתאפק. מעין הדברים האלה כותב אור החיים הקדוש. לו יסתמנו יוסף, אומר אור החיים, הלוואי שיסתום אותנו יוסף. אם הוא יעשה לנו צרות, לפחות נחפר על החטא של המחירה. אם ככה, בשעה שאנחנו ניגשים, ביום ראשון הוא יום הדין שאנחנו יושבים, ואנחנו, הקדוש ברוך הוא יושב ודן עם פמליה שלו, האם ייבנה בית המקדש. זה היום שבו אנחנו צריכים לעשות תשובה על עניינים שבין אדם לחברו. כי בית המקדש הראשון חרב ונבנה, בית המקדש השני חרב ולא נבנה בגלל שנאת חינם. ביום ראשון אומר חסן סופר, הוא עשור בטייבס, יושב הקדוש ברוך הוא עם פמליה שלו, וידון האם ייבנה בית המקדש או לא. התשובה שאנחנו צריכים להוציא, לחזור בתשובה בעניינים שבין אדם לחברו, ואז נזכה בעזר השם. שבעשור או בטייבס, השעתה יושב הקדוש ברוך הוא עם פמליה שלו ויחניץ, ששנת תשעיניים תהיה שנת אבוידו בביס המקדוש, שנזכה בעזר השם, שנשמע את קולו של מבשר הגאולה במהרו ביומנו אמן.